אני עכשיו מוציא לנובו, להרכיב אותו. ההרכבה שלו, אותו דבר בדיוק, כמו של דגם M2 Pro של ריידר ו-M2 Plus של ריידר. מוציאים את הכלי, לפני הכל, הידית קיפול. פותחים אותה, מי שלא רואה יש פה, מרימים למעלה ומורידים וסוגרים. אחרי שסוגרים שמים את הרגלית, מעמידים, יש פה קפיץ, מושכים אותו, שזה לא ירד למטה. חשוב לראות שהקונקטור זהה ותואם לקונקטור שבכידון. מחברים אותם אחד לשני. וליד ובזהירות סוגרים. יש פה שני ברגים, 1 ו-2, ברגע שסוגרים אותם, הכלי יציב וחזק. ברגים, אלן ומטען. הדלקה, לחיצה ארוכה, נדלק הצג. בצג יש לנו מהירות, 3 מצבים ומה טעינה. כל 2 לחיצות על הלחצן מעביר מצב. תאורה מדליקים בלחיצה אחת. סוגרים גם בלחיצה אחת. כיבוי, לחיצה ארוכה והכלי סגור.